שיעור מתורתו של רבי נחמן מברסלב. השיר ברקע ישמע במלואו בסוף השיעור. האזנה נעימה. ואיך הימים נראים אותו דבר, ואנו מחכבר קרבים הם בגיסר, ואיך שלך חשוב בסתר מה אפשר, על מה תזכה לטוב אותך הם כאן כולם. ככה זה בעולם, יש להם דברים שאמרו ולא ידעת, מי אותם אנשים שמחזיקים בכללים של התקווה, ואם אותם עכשיוות פותות לך, לעולם אל תתייאש, כי יש לך את הטוב גם לשנות, ועוד להתחדש. בשבוע שעבר התחלנו לדבר על מעשה מחכם ותם. תיארנו את החכם, את המתחכם שחושב רק על עצמו וכל החוכמה שלו מרוכזת רק בעצמו. תיארנו את התם שהוא כל כך שמח שכולם צוחקים עליו כל הזמן, שזה לא יכול להיות שבן אדם כל כך שמח. וראינו שהחכם אחרי שהוא למד כל מיני מקצועות, הוא היה צורף, נהיה דוקטור מפורסם, אז הוא חזר למקום של התחלה של הסיפור, לעיר מגוריו, כדי להראות לכולם כמה שהוא חכם. היה מאוד מאוד חשוב לו העניין הזה להראות. ושם ישב חברו מילדות התם, שעוסק בסנדלרות ויוצא לו כל מיני מוצרים שספק אם אפשר לקרוא להם סנדלים, אבל הוא מאוד מאוד מאושר מהם ומנשק כל סנדל בשמחה עצומה. זאת הייתה ההפסקה, המקום שהפסקנו בו בפעם שעברה. כל זה, אומר רבי נחמן, היה דרכי התם. ואתה נחזור לעניין ראשון. בתוך כך נעשה רעש, החכם נוסע, הוא בא לכאן בגדולה וחוכמה גדולה. אז אמרנו שהחכם חזר לעיר הולדתו, שמסתם הייתה כפר קטן בעיניו, יחסית לכל המקומות שהוא ראה והיה בהם בעולם. הוא היה מאוד בודד, לא היה לו עם מי לדבר בדרך. כל מי שהוא פגש היה בעיניו כמו סתם אדם שבכלל מי הוא ומה הוא, והוא לא יבין אותו בכלל. כמו שראינו פעם שעברה, והיה כל העולם בעיניו כלו. כל העולם, כל בני האדם, היו מזולזלים בעיניו, היה בז להם. ועכשיו הוא חוזר לעיירה שבה הוא נולד, כדי לעשות רושם על כולם, שכולם יראו איזה גדול הוא, איזה מוצלח הוא. לתוך כך נעשה רע שהחכם הנעל נוסע, הוא בא לכאן בגדולה וחוכמה גדולה. כן, תדמיינו את הכרכרה שלו עם 12 סוסים לבנים והרבה משרתים שרצים מסביב, מחלקים פליירים שמסבירים מי הוא האדם הגדול הזה שנמצא בתוך המרכבה, כמה תארי כבוד יש לו, איזה חכם אדיר הוא, וכמה צריך לחלוק לו כבוד. וכמובן כולם שמעו את הרעש הגדול שיש כאן איזושהי סיבה למסיבה. מגיע כאן אחד שהתחיל מהכפר ונהיה חכם גדול, ורץ אתם גם כן לקראתו בשמחה גדולה. הרי הוא החבר שלו מילדות, אז ודאי שגם הוא רץ לקראתו בשמחה גדולה ובתמימות כמובן. והיה אומר לאשתו, תן לי מהר היופה, תני לי את הבגד החגיגי, עכשיו אני הולך לפגוש את החבר שלי מנוער, אלך לקראת חברי ידידי לראותו. ומה היא נתנה לו? כפי שאתם זוכרים, נתנה לו את הפלץ, שזה המעיל המשותף, המלתחה של שניהם מכילה רק איזה מעיל מרופת אחד, והוא התייחס לזה בתור איזה חליפה חגיגית. והיה רץ לקראתו, והחכם היה נוסע בעגלות צו בגדולה. עגלות צו זה עגלה לא פתוחה, עגלה סגורה, מאוד מכובדת. הוא בא לקראתו התם הזה, והיה שואל בשלומו באהבה, בשמחה, אחי חביבי, מה אתה עושה? ברוך המקום שהביאך, ואני זוכה לראותך. חבר שלו מילדות, הוא לא מכיר את כל
פועל השטיקים שלו ואת כל הפוזות שלו, מדבר איתו בתמימות, למרות שהוא פרופסור לכל מיני דברים. והחכם הנ"ל, גם כל העולם היה בעיניו כלו. מכל שכן איש כזה שנדמה למשוגע, כל מי שהוא פגש היה בשבילו אפס. לא כל שכן האפס הזה, שאז מה אם הוא היה חבר שלו בילדות? אבל מה, בכלל לא ברמה שלו, לא מתקרב לרמה שלו. חכמים גדולים לא מתקרבים לרמה שלו. אך אף על פי כן, מחמת אהבת נאורים הגדולה שהיה ביניהם, היה מקרבו, כאילו עשה לו טובה והתייחס אליו, כי סוף סוף בסדר, הוא היה חבר שלו, ונסע עמו לתוך העיר, והשני בעלי בתים הנ"ל, אביהם של אלו השני בנים, מתו בתוך אותו הזמן שהיה החכם משוטט במדינות, ונשארו הבתים שלהם, ההורים שלהם במשך הזמן הזה כבר נפטרו, והשאירו ירושה את הבתים, והטעם שהיה במקומו נכנס לבית אביו, וירשו, בגלל שהוא כבר היה באותו מקום ממילא, אז הוא קיבל ירושה את הבית וגר שם. והחכם שהיה במדינות לא היה מי לקבל הבית, ונעשה קלה ועבוד בית החכם, ולא נשאר ממנו כלום. ולא היה לחכם מקום להיכנס בו בבואו. בגלל שהוא הסתובב בארצות, ללמוד מדעים, לראות את העולם ולהיות מאוד מאוד חשוב, אז לא היה לו זמן לטפל בבית, נכנסו שם מחברים, גנבים וכן הלאה וכן הלאה, הרסו את הבית, לא נשאר מזה שום דבר. זה מה שקרה לבית, אז אין לו איפה להיות. ונסע לתוך אכסניה אחת, חיפש בכפר הזה מקום מכובד לפי רמתו, אבל אתם יודעים שגם בחמש כוכבים אפילו לא היה לו נוח, בגלל שאין שם מרק, כמו שאתם זוכרים. והיה לו שם יסורים, כי לא הייתה אכסניה כרצונו, בטח בכפר הזה, בטח במקום הזה הוא לא יכול למצוא משהו לפי מה שמגיע לו, לפי דרגתו ורמתו הגבוהה. אין לו נוחיות שמה, ולא מסתדר שמה. ואתה מנהל, מצא לו אתה עובדה חדשה, מצא לו איזה עניין חדש לעסוק בו. והירץ הוא בא בכל פעם מביתו להחכם באהבה, בשמחה. הנה, מצא את חבר נעוריו, הוא בא, מדבר איתו, מה שלומך, איך אתה מרגיש... והיה רואה שיש לו איסורים מאכסניה, הוא רואה שהוא ככה חמוץ כזה, לא מרוצה במקום שהוא נמצא. ואמר התם להחכם, אחי, בוא לביתי ותעמוד אצלי, ואני אקבץ כל מה שיש לי בקומץ אחד, וכל ביתי הכל לפניך כרצונך. בוא נמצא לך את הבית שלי, אני אפנה את כל הבית, אני והמשפחה נשב באיזה חדרון קטן, קח את כל הבית, בוא תרגיש חופשי. וישר בעיני החכם ונכנס אצלו. נכנס לביתו ועמד אצלו. והחכם היה מלא איסורים תמיד, מהבוקר ועד הערב, הוא רק היה עסוק בכיתורים ובצער איזה עולם, ואיך לא מבינים אותו ולא מעריכים אותו, כי הניח שם שהוא חכם מופלג ואומן ודוקטור גדול מאוד. והיה בא שר אחד, ציווה לו שיעשה לו טבעת של זהב. עשה לו טבעת נפלא מאוד, וחקק שם ציורים בדרכים נפלאים מאוד, וחקק שם אילן שהיה נפלא מאוד. הוא בא השר, ולא ישר בעיניו כלל הטבעת. והיה לו איסורים גדולים מאוד, כי היה יודע בעצמו שאילו היה הטבעת עם האילן הזה בספרד, היה חשוב ונפלא מאוד. כזאת אומנות, בספרד יודעים להעריך, אבל הבן אדם שהזמין את הטבעת, זלזל בזה, אמר שטויות, אתה לא יודע לעשות, מה אתה מבין? אתה לא מבין בזה. עשיתי לך עבודה... לתפארת. זה היה לו צער. וכן פעם אחד בא שר גדול והביא אבן טוב יקר שבא ממרחקים. והביא לו עוד אבן טוב עם ציור. וציווה לו שיצייר כציור הזה על האבן טוב שהביא. וצייר ממש כאותו הציור. רק ששגה בדבר אחד שלא היה שום אדם מבין על זה. רק הוא לבדו. איזה פסיק מעלה של איזה ענף של, של העץ הזה. זה לא היה בדיוק כמו במקור. אז הוא אכל את הלב שזה לא מושלם, והוא לא קלט את זה בכלל, הוא בכלל אין לו ציפייה לכזאת דרגה של שלמות, אבל הוא יודע שזה לא מושלם. ובא השר וקיבל האבן טוב ישר בעיניו, והוא התחיל לשבח איזה עבודה עשית מדהימה, אתה ממש מדהים, לא ראיתי בן אדם כמוך. והוא אוכל את הלב, למה? כי הוא יודע שזה לא מושלם. והיה לו לחכם הזה איסורים גדולים מן השגיאה, הלא הדיכן מגיעה חוכמתי. ואתה הזדמן לי שגיאה? איזה בושה שאחד ברמתי עשה איזושהי טעות. אז מה אם הוא מתלהב מזה? אני יודע את האמת. וגם בעניין הרפואה היה לו איסורים. כשהיה בא לחולה והיה נותן לו רפואה,
שהיודע בבירור שאם ילך לו לחולה לחיים, בוודאי מחויב בבירור להתרפות מזה, כי היא רפואה נפלאה מאוד. ידע שהתרופה הזאת, אם באמת החולה הזה יש לו מזל והוא יחיה, התרופה הזאת ברור תציל אותו. ואחר כך מת החולה. והיו אומרים העולם שמת על ידו. בגלל התרופה הוא מת. והיו לו איסורים גדולים מזה. וכן לפעמים נתן רפואה לחולה ונתרפא, הצליח לרפא מישהו, והיו אומרים העולם, מקראו, שטויות, היה מבריא ממילא, זה בכלל בגלל התרופה שלו. והיה מלא יסורים תמיד, וכן היה צריך למלבוש, וקרא חיית ויגע עמו, כמובן הוא לא הלך לקנות בגד באיזה חנות, אפילו שזה חנות מאוד מכובדת, כי הוא מבין בעיצוב אופנה יותר מכולם, כמו שהוא מבין בכל דבר יותר מכולם. אז הוא קרא לחיית ואמר לו, בוא אני אסביר לך איך עושים את זה, מסודר, בצורה יפה, עד שלימדו לעשות המלבוש כרצונו כמו שהיה יודע. וכיוון החיית ועשה המלבוש כרצונו. רק כנף אחד שגע בו ולא כיוונו יפה, משהו ככה לא מושלם. והיה מצטער מאוד, כי היה יודע בעצמו אף על פי שבכאן הוא יפה, כאן זה יפה, זה בסדר. כי אינם מבינים על זה. פשוט אנשים לא מבינים פה בעיצוב אופנה. אם היו אנשים שמבינים עניין, היו קולטים שזה סתם, הבגד הזה הוא לא רציני. אבל אם הייתי בספרד, עם הכנף הזאת, הייתי לשחוק לגמרי. וכן היה מלא איסורים תמיד. והתם היה רץ, הוא בא בכל פעם אל החכם בשמחה. ומצאו שהוא מיצר ומלא איסורים. שאלו, הלא חכם ועשיר כמותך, על מה יש לך איסורים תמיד? הלא אני מלא שמחה תמיד. אם אני... שאין לי כלום, אני כל כך שמח מכלום, אתה שיש לך הכל, אתה צריך להיות בכלל שמח. דברי טעם, נכון? חוכמה פשוטה. ונדמה בעיניו למשוגם, אמר לו, מה אתה מבלבל את הראש? מה אתה בכלל מבין במשהו? ואמר לו, אתה, מה לא סתם בני אדם שמתלוצצים ממני, הם שותים. כי אם הם החכמים ממני, אלו אדרבה, הם שותים כנזכר לאל. מכל שכן, חכם כמותך. ומה תהיה אם תהיה אתה חכם ממני? אתם זוכרים את החוכבה הזאת? אנשים צחקו עליו. אז הוא אמר להם, תראה, אם אתה צוחק עליי, אז את אומרת, אתה מנסה להראות שאתה יותר חכם ממני, אבל אני לפי דעתך טיפש. אז מה זה נקרא להיות יותר מטיפש? אבא של הטיפשים. אתה רוצה להוכיח שאתה יותר מטיפש, אז אתה לא חכם, אתה טיפש גדול, כי אתה יותר ממני. מה אתה מראה שאתה יותר ממני? אז הוא אומר לו, אם סתם בן אדם שיותר ממני, הוא טיפש גדול, כי הוא מנסה להראות שיותר ממני, אתה שאתה חכם גדול, אז מה אתה צוחק עליי שאני פחות ממך? ענה התם ואמר לה חכם, מי ייתן שתבוא אתה על מדרגה שלי? אני מאחל לך שתגיע למדרגה שלי. השיב החכם ואמר, זה אפשר להיות שאני אבוא על שלך, יכול להיות שאני אגיע למקום שלך, אתה יודע איך? שינטל ממני, השכל חס ושלום, או שיכולה חס ושלום ויהיה נעשה משוגע, כי הלא מה אתה? אתה איש משוגע. אם אני אקבל איזה מחלה ואני אהיה משוגע, אז אני אוכל להגיע למקום שלך, כי אתה הרי משוגע. אבל שאתה תבוא על שלי, זה אי אפשר בשום אופן שתהיה אתה חכם כמוני. השיב התם, אצל השם יתברך הכל אפשר. ויכול להיות כערף עין שאני אבוא על שלך. ושחק החכם ממנו מאוד. אז שוב, רבי נחמן מקצין לנו את הסוגיה של החוכמה והתמימות. שני קצוות מאוד מאוד גדולים. ובעצם הוא אומר לנו דבר מאוד פשוט. בוא נעזוב רגע את החוכמה ואת התמימות בצד. אם אתה שמח או עצוב, זה לא אובייקטיבי, זה סובייקטיבי. אנחנו אוהבים לחשוב, אנחנו רגילים לחשוב, כשבן אדם עצוב, מה הוא חושב? יש לי סיבות טובות, יש לי בעיות, יש לי צער, יש לי עניינים, מה, אני לא יהיה עצוב? זה מוצדק. ובן אדם שהוא שמח, הוא אומר... יש לי סיבות, אני יכול להיות שמח. אומר רבי נחמן, כל אחד יש לו דברים שהוא יכול להיות שמח ויכול להיות עצוב. של מה? השאלה על מה אתה מסתכל. תראו את התם. אין לו כלום. כל דבר הוא מבסוט. יש לו איזה חבר, הגיע, מה שלומך? איך אתה מרגיש? מה עובר עליך? איזה יופי? מה אני יכול לעשות בשבילך? אני אפנה לך את הבית, אני אלך, הכל תמימות. והחכם, בגלל שהוא שבוי בתפיסת השלמות, הוא לא יכול להוציא חיוך. כל דבר הוא חייב להוכיח שהוא מקום ראשון. דיברנו על זה כמה וכמה פעמים. רבי נחמן מדבר על זה הרבה מאוד, על העניין הזה שיש לנו מחלה שקוראים לה שלמות. אם אנחנו ניקח את המילה שלמות ונגיד
מי אוהב שלמות? אתם מוזמנים להרים ידיים. מי אוהב שלמות? נו, אל תתעצלו. מי אוהב שלמות? מי לא מרים ידיים? סתם אתם מתעצלים. מי אוהב שלמות? כולם אוהבים שלמות. מה זאת אומרת? בלי לקרוא את הסיפור. מי לא אוהב שלמות? אתה? מי שלא אוהב שלמות, כנראה משהו אצלו לא בסדר. אם אני הולך לקנות רהיט, מה אני רוצה? שזה יהיה מושלם. סיפר לי איזה חבר, הלך לקנות איזה רהיט, ותוך כדי שהוא הלך לקנות איזה רהיט, הוא פגש אצל הבעל מלאכה, אצל הנגר, עוד איזה מישהו, ושמע אותו בוויכוח נוקב. אני לא יכול לקבל את העבודה שעשית לי, זה לא בא בחשבון. מה, אתה קח את הכל חזרה, לא תקבל את הכסף, ויכוח. אז הוא חשב שאלך תדע, בטח הוא הביא לו איזה משהו על הפנים. אז הוא הקשיב לראות מה קרה, ובסוף בא מסתבר שהבן אדם הזמין עבודה. אבל איזה עבודה הוא הזמין? הוא הזמין עבודה של חדר ילדים שלם, ויש לו רק רהיט אחד שהוא כבר קיים בחדר הזה, זה ארון. והארון, מחילה מכבודכם, הוא בצבע אפרסק. אז הוא ביקש שכל הריהוט שהנהגר הזה עושה לו, יהיה לו בצבע אפרסק. עכשיו הנהגר אומר לו, תשמע, זה בצבע אפרסק. הוא אומר לו, כן, זה אפרסק, אבל זה לא האפרסק של הארון. אתה באמת חושב שאני יכול לסבול כזה דבר? אתה באמת חושב שאני יכול להכניס את זה? קח, תעשה את זה מה שאתה רוצה. פשוט קם והלך. כאילו, בן אדם עשה עבודה, אין לו מה לעשות עכשיו עם האפרסק שלך. יש לך בעיה, זה לא האפרסק המדויק. זה נקרא שלמות. אז כל אחד המחלה הזאת אצלו ברמה מסוימת. שלמות. אני בא לאכול במסעדה. טוב, במסעדה יש לנו הרבה דרישות, אנחנו משלמים, אפשר לחשוב קצת כסף, אז בכלל יש לנו דרישות. אבל לא מסעדה, אני בא הבית, אני רוצה לאכול. אני רוצה שזה יהיה מושלם. מה זה מושלם? שיהיה בדיוק מלח, כמו שאני מבין, ובדרגת החום שאני מכיר, ושיביאו את זה בדיוק בשנייה שאני רוצה לאכול את זה. לא יעלה על הדעת שאני יושב ליד השולחן עם תיאבון, ולוקח 5 דקות עד שהמנה תגיע. פשוט לא... וגם אם מגיעה, אז למה אורז תפל? אני לא מבין את זה. טוב, אני אדם בעל מידות, אז אני לא אגיד את זה. אני מכבד את אשתי. אבל בכל אופן, יש גבול. כאילו, אי אפשר ככה לאכול לארוחת צהריים. טוב, לא ארוחת צהריים, אבל לשבת, בכל אופן צריך שיהיה רציני, נכון? איזה מין דברים? מה? שמתי יותר מדי לימון בדג הזה. מה זה? זה חומץ, זה לא לימון. זה לא דג. מה זה הדבר הזה? טוב, אז אני לא אגיד את זה, אבל ככה אני מרגיש. זה לא מושלם. זה לא בדיוק. אז אומר רבי נחמן, אם יש לך את המחלה הזאת, המסקנה, התוצאה של המחלה הזאת, אתה כל הזמן סובל. כל הזמן אתה סובל. הנוף מהחלון זה לא בדיוק, הרכב זה לא בדיוק. כשאתה רוצה לצאת, אתה רוצה לנסוע ברחוב, ומישהו פתאום יוצא מהחנייה ויגרום לך עוד 2 דקות להתעכב, אתה רוצה להרוג אותו. למה? כי אני לא יכול לזרום בתנועה, להשתלב, אני צריך להגיע לאיזה מקום. בסדר, אז אני לא הכי ממהר, אבל אני בכבודי ובעצמי צריך להגיע לאיזה מקום. איך אתה מעיז בכלל לצאת מהחנייה ולהפריע לי, כאילו, בפרט עם זה, זה מישהו נגיד שהוא לא מומחה בנהיגה, אז לוקח לו עוד 1.25 דקות לצאת מהחנייה, אז בכלל תכף אני אצא ואני אצעק עליו. מה קורה? מה העניינים? נסעתי לפני כמה זמן עם איזה נהג מונית. שלא יודע לנסוע, בכלל אין לו שום ידע בנהיגה. וזה היה מדהים, הוא כל הדרך התעצבן על כל אלה שסביבו, שלא יודעים לנהוג. הוא מדבר בטלפון, כמעט עושה תאונה, הוא אומר, תראה איך הוא נוהג נגד החוק. הלו, תראה מה איתך. לא, תראה את אלה בדיוק, הוא משתלב לי בתנועה. הוא אומר, תראה מה זה, כמה פעמים קרה שהשתלבו לי בתנועה בלי, לא לפי החוקים. אתה בבלגן עם עצמך, מה קורה איתך? לא, זה חייב להיות בדיוק, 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 כמו שאני רוצה. וזה כל הזמן, כל הזמן. אנחנו לא מושלמים, אבל אנחנו רוצים שהמציאות תהיה מושלמת. וגם על זה שאני לא מושלם, אז בן אדם יכול להרגיש בושה עצומה מזה שהבגד שלו זה לא בדיוק, התסרוקת שלו זה לא בדיוק, המילים ש... איזה בושה יש לי שאמרתי איזה מילה לא במקום. ואם זה אדם דתי, יכול להיות שהוא חושב שעכשיו הוא באמת בהירורי תשובה, שהוא אמר איזה מילה לו במקום, הוא אומר, לא, אני צריך להיות בן אדם יותר מדויק. לא, אתה סתם שקוע בשלמות של עצמך, שאתה, איך אני אמרתי כזה דבר?
איך יצא מהפה שלי כזה דבר? רבי נחמן אומר, השלמות זה ייסורים. אבל אנחנו רוצים כל הזמן שלמות. אנחנו כל הזמן מחפשים את זה, בין אדם לחברו, בין הורים לילדים. אני יכול להגיד לילד שלי 200 פעם, תראה, זה באמת לא אכפת לי איזה ציונים אתה מביא. אבל, כאילו, בינינו, עדיף שזה יהיה מ-80 ומעלה, כאילו. לא אכפת לי, כאילו, אבל דחילה, זה צריך להיות מושלם. ואפילו אם הוא לא מקבל את זה ממני, הוא מקבל את זה מהחברה. צריך להיות מושלם, צריך להיות מקום ראשון, צריך להיות הכי טוב, הכי יפה, הכי חכם, הכי מוצלח, הכי חברותי, הכי חייכן, הכי מבין, הכי... אבל אני לא יכול להיות כזה, והמציאות גם לא יכולה להיות כזאת. בגלל זה כולנו חמוצים כל הזמן. מה יש? תביאו איזה חיוך. בוא נעשה עכשיו דמיון מודרך. תראו, יש פה שריר ופה שריר. מפעילים את זה. נכון שזה יפה? מה זה צוחק? ככה, חיוך, איזה יופי. למה זה כל כך קשה? מה הבעיה? ככה, חיוך, בכיף. סתם בשביל לשמח אותי שאני רואה אתם חייכים אליי וזה נעים לי. כמה זה קשה, למה זה לא קורה לנו? זה פשוט לא יאומן, אנחנו כל היום הולכים כמו החכם הזה. אנחנו כאילו, אנחנו מבינים שרבי נחמן אומר שהגיבור זה אתם, אבל הגיבור שלנו זה לא אתם. אנחנו בעצמנו החכמים. אנחנו רוצים כל הזמן לראות איך אנחנו נראים, מה אומרים, איך זה נראה. וכל העולם בעינינו כלא. הוא קיצוני, הוא צוחק כל הזמן על החבר שלו, אומר לו, אתה משוגע. אדוני, הבן אדם פינה את הבית בשבילך, נתן לך את כל הבית, איך אתה מדבר אליו? הוא באמת חושב שהוא כאילו אבק אדם, אין לזה שום משמעות. רבי נחמן אומר, הבית של התם נשאר, כי הוא היה שם. והבית של החכם נהרס, כי הוא לא היה שם. הבן אדם אין לו אפילו בית, אין לו כלום. הוא גם, אתם זוכרים מה שדיברנו פעם שעברה, הוא גם לא נשוי. למה? תראה, צריך קודם כל... רגע, תן לי להיות בשל. אולי בגיל 50 אני אהיה בשל. נראה מה יתפתח במשך הזמן. אתם, הוא לא מחפש להיות בשל. הוא אומר כאילו, מה זה החיים? צריך להתחתן? בסדר, הנה יש לי איזה מקצוע. בסדר, התחתן. שלום, התחתן. התחלת הסיפור הוא מתחתן. החכם אומר, רגע, יש לי זמן, בוא נטייל בעולם, נראה מה קורה, נבין את העניינים. הוא אף פעם לא מתחתן. אין לו בית, אין לו אישה, אין לו ילדים, אין לו חברים, אין לו שום דבר. אבל מה יש לו? אני כזה חכם, איזה, אתם יודעים מי אני? אבל הוא רק סובל מזה, כי אף אחד לא חושב את זה. כולם הרי מזלזלים בו. מי שהוא מזלזל בהם, אז הם מזלזלים בו. והטעם, הוא אוהב את כולם, הוא שמח עם כולם. עכשיו יש בסוף ויכוח ביניהם שהטעם אומר לו, תאמין לי, אני מאחל לך שתהיה במדרגה שלי. הוא אומר לו, אתה משוגע, אני בחיים להגיע, רק אם אני אהיה בית משוגעים, אני אגיע למקום שלך. אבל אתה ודאי לא תגיע למקום שלי. ובאמת, האם יכול להיות שאתם יגיע למקום של החכם? עכשיו רבי נחמן מציג איזה תפנית בסיפור. עד כאן באמת נראה שהחכם, בלי שאנחנו נזלזל בו, אבל הוא מחפש להתקדם, רוכש השכלה. זה אדם שהיינו מעריכים. היה בכל העולם, מבין בעניינים, נשאל אותו איזה שאלה בפוליטיקה, הוא ידע לענות. תשימו לב. ששואלים אותנו, תגיד, אתה מכיר את, לא משנה מי, מישהו מהטלוויזיה, מישהו מהתקשורת, מישהו מהעיתונות, מישהו מההיסטוריה, אינסטינקטיבית, כל אחד מכם, מאיתנו, מה הוא יגיד? כן, כן, מכיר אותו. אחר כך אומר, שנייה, אני בכלל לא יודע מי זה, אבל בוא נעביר את זה, כי זה, בכל אופן, אני מכיר אותו. אלו השני בנים, אומר רבי נחמן, היו נקראים בפי העולם, זה בכינוי חכם וזה בכינוי תם. אף על פי שיש כמה חכמים ותמים בעולם, אף על פי כן כאן היה ניכר הדבר ביותר. כי שניהם ממקום אחד ולמדו ביחד, וזה נעשה חכם מופלג מאוד, וזה היה תם גדול מאוד. עכשיו, ברשימת התושבים, ששם כותבים כל אחד עם השם משפחה שלו, היו כותבים על זה כינוי חכם ועל זה כינוי תם. מרוב שהם היו דוגמה קלאסית, אז אצל החכם, במקום שהמשפחה כתבו חכם. זה כבר נהיה כזה מפורסם, שהחכם, הידוע. ואצל התם כתבו, התם. פעם אחת, בא המלך, עשו שם בדיקות במרשימת התושבים,
הוא מצא שהיו כתובים שם אלו השני בנים, זה בשם חכם וזה בשם תם. והיה בעיניו לפלא שאלו השניים מכונים בשם חכם ותם. נתבע המלך לראותם, וחשב המלך, אם אשלח אחריהם פתאום שיבואו לפניי, התפחדו מאוד, והחכם הסתתמו טענותיו לגמרי, והתם גם כן אפשר שישתגע מחמת הפחד. נתיישב המלך לשלוח חכם אחד אל החכם, ותם אל התם. שליחים, רק איך מוצאים בעיר המלוכה תם? כי בעיר המלוכה על פי רוב הם חכמים, רק שהממונה על האוצרות הוא תם דווקא. שר האוצר הוא תם, כי החכם אינם רוצים לעשות ממונה על האוצרות, כי על פי חוכמתו ושכלו יוכל לבזבז האוצרות. אל תהיה חכם, תשמור על הכסף וזהו. אז צריך מישהו תם. על כן עושים ממונה על האוצרות תם דווקא. וקרא המלך להחכם, לחכם אחד ולאותו התם, ושלחם לשני הבנים, החכם ולתם. נתן בידם איגרות לכל אחד ואחד. גם נתן בידם איגרת למשה למחוז, שאלו השני בנים הם תחת ממשלתו, שהוא אחראי שם על האזור שהם גרים. וציווה באיגרת שהמושל ישלח להם איגרות משמו לחכם והתם כדי שלא יתפחדו, שגם יגיע להם מראש העיר של אותו מקום מכתב שזה בסדר ויש פה באמת דבר מהמלך, ושלא יפחדו, שלא ילחצו. אתם יודעים, הגיע מכתב רשמי מדינת ישראל, ישר אתה נלחץ. אז הוא אומר, כזה שכתבו שאין מה ללחץ. ויכתבו להם שאין הדבר נחוץ, ואין המלך גוזר דווקא שיבואו, רק הדבר תלוי ברצונם, אם רוצים שיבואו, רק שהמלך חפץ לראותם. שיהיו רגועים שלא ילחצו, אז שהמושל יסביר להם שזה עניין של בחירה, לא צריך לבוא דווקא. ונסו אלו הבנים, ונסו אלו השלוחים החכם והתם, באו למושל, נתנו לו את האיגרת, ושאל המושל על אלו השני הבנים. אמרו לו שהחכם הוא חכם מופלג ועשיר גדול, והתם הוא תם ביותר. יש לו את כל המלבושים, שיש לו את המלתחה הזאת של בגד אחד, וכו'. ונתייעץ המושל. המושל חשב איך אנחנו מטפלים בעניין הזה להביא את שני האלה אל המלך, שבוודאי אין ראוי להביאו לפני המלך בלבוש פלץ, ויבואו עם המעיל החגיגי שלו, יעני, כאילו זה הסמרטוט הזה שהוא לובש כל הזמן, זה לא מתאים לבוא ככה למלך. אז מה הוא עשה? ועשה לו מלבושים כראוי, הכין לו בגדים, והניח בתוך העגלות צו של התם, והעגלות שהמלך שולח להביא את התם, הוא שם גם בגדים מתאימים, ונתן להם איגרות, ונשאו השלוחים, ובאו לשם, ונתנו האיגרות להם, החכם להחכם, והתם להתם. והתם, תכף שהגיע לו איגרת, אמר להתם השליח שהביאו, הלא איני יודע מה כתוב בו. סלח לי, אני פשוט לא יודע לקרוא. אולי אתה יכול לקריא לי. קרא אותו לפניי. ישיב לו, אני אספר לך בעל פה מה שכתוב בו. אני אגיד לך מה כתוב בזה בעל פה. שהמלך רוצה שתבוא אליו. שאל תכף, רק בלי לצנות. כאילו, אתה לא צוחק איתי, כן? ישיב לו, בוודאי, אמת, בלי לצנות. לא, באמת, אני רציני, זה באמת, מהמלך, אני באמת מהמלך. ונתמלא שמחת תכף, ורץ ואמר לאשתו, אשתי, המלך שלח בשבילי. ושאלה אותו, על מה ולמה? ולא היה לו פנאי להשיבה כלל. שאלו, ענה לה. ותכף נזדרז בשמחה, והלך ונסע עם השליח תכף, ונכנס וישב לתוך העגלות צו, ומצא שם הבגדים הנ"ל, ושמח יותר ויותר. אחר כך נשלחו מסירות על המושל שעושה עוולות. בדיוק הגיע מצב, כמו שאצלנו קורה כל יום, שיש איזה סירחון שם בצמרת, וצריך לסלק שם את המושל, כי יש שם דברים לא נעשים כמו שצריך. והעבירו המלך, בדיוק ראש העיר שם, העבירו אותו מתפקידו, כי הוא לא מילא אותו כראוי. והמלך סילק אותו. ונתייעץ המלך שטוב שיהיה המושל איש תם. עדיף למצוא אחד לא מדי מחוכם. ושאתם ינהג המדינה באמת ויושר, מחמת שאינו יודע חוכמות והמצאות. הוא בן אדם ישר, אז הוא ינהל את העניינים. ונמלך המלך לעשות את התם מושל. אמר המלך, איפה נמצא איזה תם? הנה, בדיוק היה סיפור עכשיו ששלחתי לקרוא לאיזה תם אחד שהוא כזה תם, אין כמו תם. אז בוא נעשה אותו מושל, לפחות, אז הוא לא יהיה כזה אינטליגנט, לפחות ינהל את העניינים בצורה ישרה, בלי עוולות.
שלח המלך פקודתו שהתם הנעל ששלח אחריו הוא יהיה מושל. והוא צריך לנסוע דרך העיר, עיר המלוכה. ויעמדו על השערים של העיר, ותכף בבואו יעקבו אותו ויחתירו אותו בהתמנות הזאת שיהיה מושל. כן, עד לפני רגע אוכל לחם יבש, לובס מרטוטים, פתאום המלך קורא לו, פתאום מחליט שהוא יהיה מושל. וכן עשו, ועמדו על השערים. הוא הגיע שם למחוז הכללי, ותכף בעברו שם עקבו אותו ואמרו לו שהוא נעשה מושל. הידד למושל החדש. שאל ואמר, רק בלי לצנות, אתם צוחקים? כאילו מה, אני מושל? השיבו לו, לא, בוודאי בלי שום לצנות. לא, לא, זה אמיתי, זה המלך אמר. ונעשה אתם תכף מושל בתוקף ועוז. בלי שום בעיה, תחיל לנהל את העניינים. ואתה שנתרומם מזלו, ומזל מחכים, התחיל הקרנו לעלות, הגיע שעתו לעלות לגדולה. נפתח לו משמיים את רצון. ובא לו קצת הבנה, אז גם נפתח לו המוח. התחיל להבין יותר טוב ממה שהיה מבין עד עכשיו. ואף על פי כן לא השתמש כלל בחוכמתו. רק נהג בתמימותו כבראשונה. והנהיג את המדינה בתמימות באמת ויושר, ועוולה לא נמצאה בו. ועל הנהגת המדינה אין צריכים שכל גדול וחוכמות, רק על פי היושר בתמימות. בשביל להנהיג, אתה לא חייב להיות עם 8 שפות ולהיות דוקטור. אתה צריך להיות ישר. אז הוא היה ישר, אז הוא ידע להנהיג בצורה ישרה, בלי חוכמות. כשבאו לפניו 2 לדין, היה אומר, אתה זכאי ואתה חייב. כשראה את האנשים, היה לו שכל ישר, ראה שאחד קצת תקום, אמר לו, אתה חייב. ראה אחד ישר, אמר לו, אתה זכאי. גמרנו, בלי הרבה עניינים וסיפורים. הכל כפי תמימותו באמת, בלי שום עורמה ומרמה. וכן נהג הכל באמת. והיו אוהבים אותו המדינה מאוד. כולם אהבו אותו, ידעו, זה בן אדם ישר, בלי חוכמות, בלי התפתלויות. והיו לו יועצים אוהבים באמת. בגלל שאוהבו אותו, אז גם היועצים שלו באמת אהבו אותו. ומחמת האהבה, יעץ לו אחד, אשר שבוודאי בהכרח תהיה קרוא אל המלך שתבוא לפניו, הלא כבר שלח אחריך, וגם הדרך שהמושל מוכרח לבוא לפני המלך. סך הכל אתה גם בתפקיד שלפעמים צריך לפגוש את המלך, וחוץ מזה הרי המלך כבר שלח לראות אותך, הוא רוצה לראות אותך. ועל כן אף על פי שאתה קשר מאוד, ולא ימצא בך שום עוולה בהנהגתך המדינה, אתה לא צריך לדאוג שיפילו עליך איזה תיק, כי אין עליך שום תיקים. אף על פי כן, דרך המלך בדבריו, לנטות בדבריו לצד אחר, לדבר חוכמות ולשונות אחרים. בכל אופן, מלך זה מלך, והוא בקיא בכל מיני מדעים ושפות, והוא לא מדבר כמו בן אדם רגיל. על כן, נאה ודרך ארץ שתוכל להשיבו. זה לא מתאים שהמלך יגיד איזה מילה בלועזית, אתה לא תבין. סתם, זה לא מתאים. לא שאתה חייב את זה, זה פשוט לא דרך ארץ. על כן, טוב שעל עמדך חוכמות ולשונות. אז בואו נעשה לך קורס מזורז, זאת אנגלית, לטינית, צרפתית, תהיה בעניינים. נתקבל הדבר בעיני התם, ואמר, מה אכפת לי אם אלמד חוכמות ולשונות? בסדר, אם צריך, בסדר, נלמד. ותכף עלה על דעתו שחברו החכם אמר לו שאי אפשר בשום אופן שהוא יבוא על שלו. והנה אתה כבר בא על חוכמתו. ואף על פי כן, אף על פי שכבר היה יודע חוכמות, לא היה משתמש עם החוכמות כלל, רק נהג הכל בתמימותו כבראשונה. אחר כך שלח המלך שיבוא זה התם המושל אליו, נסע אליו, ודיבר המלך עם התם בתחילה מהנהגת המדינה, בוא נראה איך אתה מנהל את המחוז. והוא טב בעיני המלך מאוד מאוד, כי ראה שהוא מתנהג ביושר ואמת גדול, בלי שום עוולה ומרמה. אחר כך התחיל המלך לדבר חוכמות ולשונות, זרק לו איזה מילה בלועזית, בוא נראה אם אתה בעניינים. ושיבו התם כראוי. והוא טב בעיני המלך זאת ביותר ויותר. ואמר, אני רואה שהוא חכם כזה, ואף על פי כן הוא מתנהג בתמימות כזה. הוא גם חכם, ולמרות הכל הוא נשאר טם, זה דבר גדול. והטב בעיני המלך מאוד מאוד, ומינה אותו המלך שר על כל השרים. וציווה לו מקום מיוחד, ששם יהיה ישיבתו, וציווה שיבנה לו חומות נאות ומפוארות כראוי, ונתן לו כתב על ההתמנות הזאת, שיהיה שר על כל השרים. וכן היה שבנו לו בניינים כנ"ל באותו המקום שציווה המלך, והלך וקיבל הגדולה בתוקף. את
אתם בטח ומתח מה נהיה עם החכם. אז הנה רבי נחמן אומר, והחכם עליו הנעל, כשבא אליו איגרת מהמלך, מה כתוב באיגרת? המלך רוצה שתבוא אליו. השיב לה החכם שהביאה, המתן ולין פה ונדבר ונתיישב, בוא נחשוב, בוא נבין. לערב עשה עבורו סעודה גדולה. בתוך סעודתו נתחכם החכם בחוכמתו ופילוסופיה שלו. ענה ואמר, מה זאת שהמלך כזה ישלח אחריי עבור שפל ברך כמוני? ומה אני שהמלך ישלח אחריי? הלא מלך כזה שיש לו ממשלה וגדולה כזו, ואני שפל ונבזה כנגד מלך גדול ונורא כזה. ואיך התיישב זאת בדעת שמלך כזה ישלח עבור שפל כמוני? שמה הוא צריך אותי? אני לא מבין. אם אומר בשביל חוכמתי, מה אני כנגד המלך? וכי אין להמלך חכמים, וגם המלך בעצמו בוודאי חכם גדול. ומה הדבר הזה שהמלך ישלח עבורי? אני חייב להבין את זה, לא קולט את זה, אין בזה שום היגיון. מה המלך צריך אותי? בשביל מה הוא מזמין אותי? והשתומם על זה מאוד מאוד. עכשיו הוא נמצא עם החכם השני שנשלח אליו. ענה ואמר, זה החכם, היינו החכם הראשון שהוא חברו של התם. כי כל זה, הכל מדבריו של אותו החכם הראשון חברו של התם. שאחר שהשתומם והתמיע עצמו מאוד, ענה בעצמו בדברים אלו ואמר לה, חכם השליח, תדע מה שאני אומר. קשיב טוב לחוכמתי. דעתי שבהכרח הדבר מובן ומבורר שאין מלך בעולם כלל. מסקנה, אין מלך. וכל העולם טועים בשטות הזה. שסוברים שיש מלך, וראה והבן איך אפשר זאת, שכל בני העולם ימסרו עצמם לסמוך על איש אחד שהוא המלך, ודאי אין מלך בעולם כלל. השיב החכם השליח, הלא אני הבאתי לך איגרת מהמלך, מי שלח אותי? על מה אתה מדבר? אתה בא להסביר לי שאין מלך? אני שליח של המלך. שאל אותו החכם הראשון, אתה בעצמך קיבלת איגרת מיד המלך בעצמו ממש? השיב לו לאו, רק איש אחד נתן בידי האיגרת בשם המלך, אני לא רואה את המלך, אני רק אחד הפקידים. ענה ואמר, אתה ראה בעיניך שדבריי כנים כי אין מלך כלל. חזר ושאל אותו, תאמר לי, הלא אתה מן עיר המלוכה ומגודל שם מימיך. הגיד לי, הראית מימיך את המלך? ראית פעם בחיים שלך את המלך? השיב לו לאו, כי באמת כן הדבר, שלא כל אחד ואחד זוכה לראות את המלך, כי אין המלך מתראה רק בעיתים רחוקות מאוד. ענה החכם הראשון ואמר, אתה ראה גם ראה שדבריי ברורים ומבוררים, שבוודאי אין מלך כלל, כי הלא אפילו אתה לא ראית את המלך מעולם. שוב שאל החכם השליח, אם כן, מי מנהיג המדינה? השיב החכם הראשון, זאת אני אספר לך הבירור, כי ממני תשאל, כי אני בקי בזה. אתה רוצה לדעת משהו? תשאל אותי, אני הכתובת לכל דבר. אז תדע לך, כי הייתי משוטט במדינות והייתי במדינת איטליה. וככה מנהג שיש 70 שרי יועצים והם עולים ומנהיגים המדינה זמן מיוחד, ועם זה השררות חולקים עצמם כל בני המדינה בזה אחר זה. והתחילו דבריו להיכנס באוזני החכם השליח עד שהסכימו וגזרו שבוודאי אין מלך בעולם כלל. שוב ענה החכם הראשון, המתן עד הבוקר, אברר לך עוד בבירור אחר בירור שאין מלך בעולם כלל. כל עוד שהעלילה מתנהלת בצורה פשוטה ורגועה, התם הוא תם, החכם הוא חכם, אז זה נוגע רק אליהם, התם שמח, זה נוגע אליו, הוא מרוויח. וכל מי שסביבו שמח, יום חייך אליו. והחכם בדיכאון, וזה נוגע אליו, רק הוא מסתבך עם זה. אבל עכשיו מגיע סיפור חדש. המלך רוצה שתבוא אליו. מתחיל לקרות כאן משהו חדש. כל אחד מאיתנו מקבל מכתב מהקדוש ברוך הוא. ושם כתוב כך, המלך רוצה שתבוא אליו. הקדוש ברוך הוא רוצה שאני אתקרב אליו, שאני אשרת אותו, שאני אהיה בדרך אליו. מה אתה אומר? שמע, זה רעיון יפה, כל כך נחמד. יש מלך שברא את כל העולם, ועכשיו הוא רוצה שאני אעשה משהו בשבילו. לכבוד הוא לי, זכות בשבילי. כמה טוב, אני יכול להשתתף בתיקון העולם? נהדר. מה עשה? רץ בשמחה, נכנס לעגלה, אמר לאשתו, המלך שלח בשבילי.
אשתו, שכבר ראינו אותה כבר בסצנה הקודמת, לא תמיד הולכת איתו, אז היא שאלה אותו, בסדר, מה, על מה ולמה? בוא נבין, מה זאת אומרת המלך רוצה אותך? וואלה, לא, אני לא, לא, אין לי זמן לדבר איתך, יאללה. מלך רוצה אותי, יודעת איזה שמחה זאת, איזה דבר גדול זה, איזה זכות זאת. והחכם מתחיל להגיד, רק שנייה. רק שנייה, בוא נבין, כל דבר רוצה להבין. המלך צריך אחד כמוני, שפל ברך כמוני, פתאום הוא נהיה ענב. עד עכשיו כל העולם זה אפסים בשבילו, אבל פתאום הוא נהיה ענב. ואיך צריך אחד כמוני? מה הוא צריך אחד כמוני? באמת שאלה טובה. שאם מה הקדוש ברוך הוא צריך אותנו? אם אנחנו נתחיל לחקור את זה, להתבונן בזה, הקדוש ברוך הוא צריך אותנו? מה זה חסר לו בחיים? מה אני יכול להוסיף לו בחיים? אם אני אעשה מצוות, אז זה חסר לו? עכשיו אני עוזר לו? מה? ואם אני אעשה עבירות, אני מפריע לו? אני פוגע בו? מה הוא צריך אותי? מה זה משנה לו? התשובה, יש תשובה. המלך לא צריך אותי. באמת בסיפור, למה המלך קרא לחכם ולתם? הוא רוצה להכיר אותם. זה הכל. מרוב שהם היו מיוחדים. ובסופו של דבר אנחנו רואים שתוך זמן מאוד קצר התם עלה לגדולה. והתחיל להניג את המדינה. אך נראה שהחכם יורד לשפל המדרגה. אבל מה באמת התשובה? הקדוש ברוך הוא צריך אותנו? שמה הוא צריך אותנו? מה זה משנה? מה זה משנה מה אני עושה? הוא כזה גדול, הוא מנהל את הכל, הוא יודע את הכל. מה זה משנה מה אני עושה? יעשה ככה או יעשה אחרת? מה זה משנה? ולפי התורה זה כל כך משנה לו, שזה ממש, הוא לוקח את זה ללב, אם אני עושה משהו לא טוב. והוא כועס, אם אני עושה משהו לא טוב. ואם אני עושה משהו טוב, אז ממש עושה לו נחת. מה זה קשור? מה זה מוסיף לו? מה הוא? אין סופי. מה? יש לו מיליארדי גלקסיות לשלוט עליהן. אז בגלל שאיזה ארז אחד קם בבוקר ועשה ככה ועשה ככה, זה משנה לו משהו? מה זה משנה לו? מה זה מוסיף לו? אצלנו יש צריך ויש רוצה. ואצלנו זה אותו דבר. מה אני רוצה? תשימו לב. כל דבר שאני רוצה, כל דבר שבן אדם רוצה זה משהו שחסר לו. מה שיש לי אני לא יכול לרצות. יש לי את זה. מה שייך לרצות? לרצות זה מה שחסר לי, אז אני רוצה את זה כדי להשלים את החסרון שלי. זאת אומרת, רק איפה שיש חסרון, יש רצון. מסכימים עד כאן? יכולים להביע התנגדות גם, לא חייבים להסכים. איפה שיש חסרון, יש רצון. אז אם מישהו רוצה משהו, סימן שהוא צריך, חסר לו. אז אם כך, איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא צריך אותנו? הרי אנחנו יודעים שלא חסר לו כלום. אם יש משהו שנקרא שלמות בעולם, זה הקדוש ברוך הוא. אז הוא מושלם, לא חסר לו כלום, אז למה שהוא ירצה אותי? למה שהוא ירצה את מה שאני עושה? שזה יוסיף לו? לא צריך להוסיף לו, הוא כבר מושלם בלעדיי גם כן. אז התשובה, אומר הרמח"ל, שבאמת לקדוש ברוך הוא לא חסר שום דבר, והוא לא צריך שום דבר, ושום דבר לא ימלא את חסרונו כי הוא לא חסר. אז אם כך, איך זה שהוא בכל אופן רוצה? אומר הרמח"ל, כשהקדוש ברוך הוא רוצה, הוא לא רוצה בגלל שחסר לו, הוא רוצה מסיבה אחרת, שאנחנו לא מכירים, שלא נמצאת בלקסיקון שלנו בשום צורה. הרצון שלו לא נובע מתוך חסרון, הוא נובע מתוך מלאות. אנחנו לא מכירים רצון כזה, זה לא רצון של חסרון. אנחנו מכירים רצון אנושי. אבל זה לא רצון אנושי, זה רצון אלוקי. הוא לא צריך אותי, הוא רוצה אותי. זה לא חסר לו, אבל הוא רוצה. ואם ניכנס ונאמר, אז מי אמר ואיך אנחנו יודעים וכן הלאה. החכם, כמו שראינו אותו בסיפור, ההתחכמות שלו היא הולכת רק סביב דבר אחד. איך אני ארוויח רווחים? איך אני אהנה מהחיים? אבל באמת אין לו שכל. כי הדבר הראשון, השכל הראשון, המושכל הראשון בכל חוכמה, היא מוגבלות החוכמה. זה המושכל הראשון. סופר סיפור ידוע על חכם הודי או סיני או משהו כזה,
שבא אליו איזה מישהו ללמוד את חוכמתו, והוא בא אליו, וכמובן כדרכם של הודים או סינים, אני לא זוכר מה זה היה, הוא מזג לו תה, לפי זה צריך להיות סיני כנראה, הוא מזג לו תה, והתה מילא את הכוס, לא חכם, מזג לתלמיד שבא אליו תה, והתה מילא את הכוס, והכוס התמלא, אבל הוא המשיך לשפוך, וזה התחיל לגלוש למפה ולשולחן ולארץ. אמר לו הבן אדם שבא ללמוד, אומר, מה אתה עושה? זה נשפך. אמר לו, למה? אומר, למה? זה מלא. אומר לו, כן, זה בדיוק המצב שלך. אתה מלא. ואם אתה מלא, אתה לא יכול לקבל שום דבר חדש. בן אדם שלא יודע את החסרון שלו ואת המוגבלות שלו, הוא לא יכול לקבל שום דבר חדש. והחוכמה שלנו היא טיפשות. כי החוכמה שלנו אומרת, אני אבין את הכל. זה רק עניין של זמן. כשבשנת, לא יודע מה, תפרש, התחילה המהפכה התעשייתית והתחילו כל המדעים, אז כל אנשי המדע הכריזו שהנה הגיע הזמן שהאנושות תפצח את חידות היקום. זה רק עניין של כמה עשרות שנים מקסימום, עד שהכל יהיה מובן. אנחנו יודעים מה יש בכדור הארץ, אנחנו מבינים את האטומים, מבינים את מבנה החומר, אנחנו יכולים לעשות הנדסה גנטית, נטוס לחלל, אנחנו יכולים לפתור את כל המחלות, אין לנו שום בעיה. אנחנו מבינים הכל, ואם לא עכשיו, אז שנה הבאה, לא שנה הבאה, בדור הבא. אנחנו חכמים, אנחנו יכולים להבין הכל. אז מאז שהחכמים החליטו שהם יבינו את הכל, עברו כמה דורות, והיום החכמים יודעים שלא רק שהם לא מבינים הכל, גם מה שהם הבינו בתחילת הדרך, הם כבר יודעים שהם לא מבינים את זה. כל התפיסת עולם הפיזיקלית, ביולוגית, השתנתה מקצה לקצה. כל הסימני שאלה הביאו רק, כל הסימני קריאה הביאו רק סימני שאלה חדשים. כל המחלות שנפטרו הולידו מחלות חדשות. כל התרופות הביאו מחלות חדשות. כל הדברים שאני נראה שזה ברור לגמרי, מסתבר שזה לא ברור בכלל. כי נקודת המוצא הייתה מוטעת. אני מבין את הכל, אני קולט את הכל. נקודת המוצא של אדם עם שכל היא, קודם כל השכל שלי מוגבל. אני לא יכול להבין הכל. כל כך פשוט. אני לא יכול להבין הכל מסיבה פשוטה. השכל שלי מוגבל. אני יכול להבין רק דברים מוגבלים שקשורים למקום ולזמן. אני לא יכול להבין את משהו מעבר לזה. בן אדם שמבין שהשכל שלו מוגבל, כמו אתם, אז הוא משתמש עם השכל שלו בצורה ממוקדת. אז איפה להפעיל את השכל? על מה להפעיל את השכל? החכם המתחכם, זה תאוות החוכמה שיש היום בעולם. על מה אנשים מפעילים את השכל? לרכוש הרבה ידע. לדעת הרבה פרטים. הרבה שפות. כמה שפות אתם יודעים? מי יודע פה יותר משלוש שפות? אל תתביישו. תרגישו חופשי. גם יידיש אפשר להכניס בחשבון, מי שיודע. לדינו. משהו. אז זה ממש לא, לא ממש כאלה אינטליגנטים. היום החוכמה היא הרבה ידע, הרבה דעת, הרבה אינפורמציה. אחד יש לו ידע טכנולוגי, אחד ידע רפואי, אחד ידע, כל מיני ידע. דיברנו על זה שיעורים שיש אדם שיודע הרבה על משהו, אבל מעט מאוד יודעים את הדבר עצמו. אני יודע על זה, אבל אני לא יודע את זה. יש לי הרבה אינפורמציה. רוב האינפורמציה שיש לנו בראש, במחילה מכבודכם, היא פשוט מיותרת. אני הבנתי זה כבר בכיתה ז'. זה פשוט מיותר. זה מיותר, זה לא נותן לי שום דבר. אפילו אחד שהולך ללמוד מקצוע, אוניברסיטה, אז לכאורה הוא צריך ללמוד דברים שהם יעזרו לו בשביל המקצוע שלו. אבל כמה דברים צריך ללמוד על הדרך שלא קשורים בשום... טוב, אז למה אתה לומד סטטיסטיקה? לא, כי זה חלק מהעניין של כאילו... מה חלק מהעניין? זה לא קשור... לא משנה, אבל צריך לדעת את זה. למה? כי צריך לדעת, מה זאת אומרת? השכלה, השכלה רחבה. זה טוב שתהיה הרבה השכלה. כל הידע הזה לא מכוון לשום מטרה. זה רק איסוף. איסוף של הרבה ידע. רבי נחמן אומר שאדם הולך אחר חוכמתו יכול ליפול בטעויות ומבוכות גדולות. הוא חושב שיכול להבין את הכל,
מתחיל לחקור בכל מיני דברים, פשוט לא מבין. התם אומר, השכל שלי מוגבל, אני לא מבין את הכל, אבל יש דבר אחד שבאמת מעסיק אותי, שאני חייב להבין, שזה באמת הדבר החשוב. מה זה בן אדם? בשביל מה באתי לעולם? מה תכלית החיים? לא, עזוב שטויות, זה דיבורים של דתיים. מה זאת אומרת? עזוב דתיים. כאילו, מה זה בן אדם? אתה בן אדם, לא? בשביל מה אתה בא לעולם? להתחתן, להביא ילדים, ללכת לעבודה, שלם מס הכנסה, בסדר, על הדרך, תיסע קצת תהיה לבורמה ובהודו, ולא יודע מה, תעשה קצת עסקים, תעשה קצת באופנוע, בסדר, נו. ומה? ולאן זה הולך? לא, אבל מה? אז הילדים שלי, מה הילדים שלך יעשו? אותו דבר, גם יתחתנו, ילכו זה, ישלמו קופת חולים, ילכו למילואים, יעשו זה, מה? למה? בשביל מה? בשביל מה זה כל הסיפור הזה? זה השאלה הראשונה שבן אדם צריך לשאול את עצמו. בשביל מה החיים האלה? אני לא יודע, אבל אני צריך לשאול, אני צריך לחפש, מה, סתם ככה לחיות? בלי שום משמעות, בלי שום טעם. הטעם משתמש עם השכל שלו למטרות תכליתיות. תראו, כשהיועץ שלו אומר לו, תראה, אתה במקום שכדאי שתלמד לטינית, כי כשאתה פוגש את המלך, אתה צריך לדבר איתו גם לטינית. הוא אומר, אין בעיה, אם יש לזה משמעות, אם יש לזה תכלית, אני אלמד את זה, אין בעיה. אבל אם אין לזה תכלית, למה אני צריך ללמוד את זה? איך אומר רבי נתן בליקוטי הלכות? מה אכפת לי שבאפריקה יש איזה תולעת עם 8 זנבות? מה זה מעניין אותי? מה זה מוסיף לי? לא, זה השכלה. מה השכלה? מה אורך הנער הכי גדול? מי יודע? בהודו. מה הנער הכי גדול של הודו? גנגס, בגלל שמעתם את המילה גנגס פעם? אולי יש שם עוד נערות? אין לכם שום השכלה, רבותיי. השכלה בסיסית. הנער הכי גדול בהודו. מי היה הנשיא ה-13 של מדינת ארצות הברית? אני אגיד לכם את האמת, אני לא יודע אפילו מי הנשיא היום. בארץ. אף אחד לא יודע. נשיאה. ואם היינו יודעים את כל הפרטים האלה, מה זה היה מוסיף לי? היה מוסיף לי שאני מרגיש את עצמי שאני יודע הרבה דברים. אבל זה שום דבר. אני לא יודע מה אני צריך לעשות עם החיים שלי. בשביל מה להתחתן? בשביל מה להביא ילדים? בשביל מה ללכת לעבודה? בגלל שכולם עושים? סיבה טיפשית. בגלל שאני לא רוצה להיות לבד, זה מתכון לגירושים. תסתכלו על המציאות מסביב. החכם לא מסתכל על המציאות, הוא מסתכל רק על עצמו. איך התיישב בדעת שהמלך יצטרך אחד כמוני? הקדוש ברוך הוא כזה גדול, מה אני יכול להוסיף לו? בפרט שהמעשים שלי הם כאלה קטנים, זה בטח לא מעניין אותו. בוא נחקור רגע את העניין של גדול וקטן. הקדוש ברוך הוא כזה גדול, כזה אדיר, הוא אינסופי, אנחנו לא מבינים את המילים האלה, אינסופי וכו', אבל אין לו גוף, אין לו צורה, הוא מעל הזמן, מעל המקום, הוא לא מתחיל, הוא לא נגמר, משהו בלתי מובן. אז מה לו ולי? מה אכפת לו אם איזה נמלה קטנה תמצא איזה עלה או לא תמצא אותו? רגע, ושגלקסיה מסתובבת לכיוון אחד או לכיוון שני, זה כן מעניין אותו? אם דבר קטן לא מעניין אותו, אז בעצם גם דבר גדול לא מעניין אותו. ואם דבר גדול מעניין אותו, גם דבר קטן צריך לעניין אותו. הבנתם את החוכמה? אז אני אסביר אותה. אצלנו, מה זה קטן ומה זה גדול? אצלנו, גדול, נגיד, אם אני בדרגה גבוהה בצבא, אז כמה שאדם הוא בדרגה יותר גבוהה בצבא, באדם יותר גדול במערכת הצבאית. מה זה אומר? שמתחתיו יש הרבה קטנים. הרבה בדרגות יותר נמוכות שצריכים להצדיע כשהם רואים אותו, ובכלל מי הם שהוא יפגוש אותם, ואם הוא נהיה רמטכ"ל אז בכלל, עוד פעם, לא נזכיר עכשיו סוגיות, אבל כן, במדינות מתוקנות שהרמטכ"ל הוא רמטכ"ל, אז יש אחד, וכל אלה שתחתיו הם באמת תחתיו. אז להיות גדול אצל בני אדם, זאת אומרת, יש הרבה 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 קטנים תחתיך.
אז מה אנחנו חושבים? שהקדוש ברוך הוא כזה גדול, הוא כל כך גדול שכולם מפסים מרוב שהוא גדול. אבל זה רק גדולה של בני אדם. בן אדם, כשהוא גדול, הוא צריך להיות גדול כי יש הרבה קטנים תחתיו. כי אם כולם יהיו גדולים, אז הוא כבר לא יהיה גדול. אבל בעולם של הקדוש ברוך הוא, בעולם של הקדושה, זה לא ככה. חז"ל אומרים, במקום גדולתו, שם אתה מוצא ענוותנותו. הוא כזה גדול, הוא לא יותר גדול מכל מה שאתה מכיר, הוא גדול מסוג אחר. הוא כזה גדול שמעניין אותו לחלוטין אם נמלה זזה מילימטר ימינה או שמאלה. וזה מעניין אותו באותה מידה שגלקסיה קורא לה ככה או אחרת. כי מבחינתו גלקסיה ונמלה זה אותו דבר. שניהם זה אפס. אבל זה אפס בגודל, במשקל. אבל זה לא אפס מבחינת החשיבות. הכל חשוב בעיניו, הכל משמעותי בעיניו. גדול וקטן זה הגדרות של בני אדם. זה הגדרות של נפח. נמלה זה קטן, גלקסיה זה גדול. בן אדם טיפש, יש לו קצת שכל, זה קטן. בן אדם מאוד מאוד חכם, זה גדול. טירון בצבא זה קטן. רמטכ"ל במדינות מתוקנות זה גדול. אז יש לנו הבדל בין קטן לגדול אצלנו, אצל בני אדם. אבל הקדוש ברוך הוא כל כך גדול שאין אצלו הבדל בין קטן לגדול. אז או שנגיד שזה דרך הכופרים, שהחכם אומר, הכל קטן, הכל כלום, ואין שום משמעות לשום דבר. אבל בקדושה זה הפוך, הכל גדול, הכל משמעותי. כל תנועה, כל תזוזה, כל בן אדם, כל מחשבה, כל דבר הכי קטן הוא משמעותי, הוא שוקל, הוא יקר, אין סתם. זה שאנחנו כולנו ברגע זה התקבצנו היום לכאן, וזה שישבתם על הכיסאות שלכם עוד לפני שהתחלתי לדבר, זה מאוד משמעותי. וכל אחד מה שעובר עליו בחיים, ומה שכואב לו, ומה שמשמח אותו, ומה שמדאיג אותו, ומה שהוא חושב, ומה שהוא רוצה, ומה שהוא חולם, מה שהוא מצליח, מה שהוא נכשל, זה מאוד משמעותי. הכל מאוד משמעותי. אז הקדוש ברוך הוא כל כך גדול, שהוא יכול להרשות לעצמו שהכל יהיה גדול. הוא לא גדול כמו בן אדם שהוא לא יכול להרשות לעצמו, כי בשביל שישאר על הכתר הוא צריך שכולם יהיו קטנים. הקדוש ברוך הוא לא צריך שכולם יהיו קטנים. וגם הצדיקים האמיתיים הם לא צריכים שכולם יהיו קטנים. רבי נחמן אומר שיש מושג מנהיגים של שקר. מה זה מנהיג לא אמיתי? שהוא צריך להיות גדול ולהקטין את כל אלה שתחתיו, כי אחרת הוא לא יהיה לו את הגדולה. מה זה מנהיג אמיתי? זה אחד שהוא כל כך גדול שהוא רוצה שכולם יגדלו, לא אכפת לו. איפה ראינו את זה בתורה? משה רבנו. משה רבנו מסמיך את האנשים שתחתיו, נותן להם השראה, נותן להם תפקיד, ואז בא אחד מתלמידיו ואומר, יש איזה שניים שתפסו עצמאות ומתחילים להגיד נבואות, ובלעדיך, איפה המרכוז, איפה הסמכות? מה אומר משה? מי יודע? מי ייתן כל עם השם נביאים? לבריאות, תגדלו כולכם, אני לא מחפש קטנים מתחתיי. תצליחו, תגדלו, אני רוצה לגדל אתכם, אני לא רוצה להקטין אתכם. אז כמו הצדיקים, ככה הקדוש ברוך הוא. הוא רוצה שנהיה גדולים. בשביל זה הוא מזמין אותנו אליו. החכם אומר, אני כזה קטן. נכון, אתה קטן. אבל בעיני הקדוש ברוך הוא אתה גדול. אתה כזה קטן בעיני עצמך. אבל הקדוש ברוך הוא רוצה לראות אותך. והתם אומר, המלך רוצה שאני אבוא אליו. איזה עושר. אחד קטן כמוני, הקדוש ברוך הוא מחשיב אותו? מה התגובה התמימה? איזה זכות להיות חלק בדבר הזה שנקרא תיקון העולם. מה שאני עושה זה משמעותי, זה לא רק משמעותי לי ולתאוות שלי, זה משמעותי לכל העולם. והטעם, העניין שלו זה להתרחב, לצאת מעצמו. תמימות זה להסתכל על אחרים. חוכמה, התחכמות, להסתכל רק על עצמי. כאילו אני כזה קטן. אני כזה קטן שבסוף הקדוש ברוך הוא נהיה לא קיים, ובסוף אני מרכז העולם ואני בעצמי הקדוש ברוך הוא. אבל אצל התם, הוא אומר, אני רוצה להיות קרוב לקדוש ברוך הוא. יש פסוק בתהילים שמדבר על תמימות. יש הרבה פסוקים. השכילה בדרך תמים. מה המשך הפסוק? למי שאומר תהילים? מתי תבוא אליי? השכילה בדרך תמים. ההולך בדרך התמימות הוא זוכה בסוף להיות משכיל גדול. וכל העניין שלו זה מה? מתי תבוא אליי? ריבונו של עולם, אני מחכה לך. אני רוצה קשר עם הכל. אני לא רוצה להיות עסוק רק בעצמי. אני רוצה לשרת את הכל. ואני מאמין שאתה כל כך גדול שכל דבר קטן שאני עושה הוא משמעותי בעיניך.
עוד פסוק בתהילים על תמימות. הולך בדרך תמים, הוא ישרתני. אין יותר כבוד לבן אדם שיכול לשרת את הקדוש ברוך הוא. לשרת את הקדוש ברוך הוא זה לשרת את הטוב המוחלט, שיתפשט בעולם, שיהיה טוב לכולם. מי זוכה לזה? הולך בדרך תמים, הוא ישרתני. מי שתמים זוכה לזה. אנחנו רואים שהתמים, התם הזה היה לו גם חוכמה. אבל הוא לא יזדקק לחוכמה הזאת. מה פירוש המילה תם בעברית? שלם. איזה פרדוקס. אחד שיכול לפנוח בכל דבר קטן, לא מחפש את השלמות, הוא בהרגשת השלמות. לא חסר לו כלום, הוא מלא. טוב לו. הוא בהרגשת שלמות ומלאות, הוא שמח בכל דבר קטן. ואחד שמחפש רק את השלמות, הוא לא שלם, הוא חסר בצורה מתמדת. זה המסר הגדול של רבי נחמן כאן. ושוב אנחנו חוזרים, רבי נחמן אומר בשיחות הר"ן, גם בתמימות אסור להיות שוטה. לא מדובר על טיפשות. אתה מגיע לחוכמה, מדובר על זה שהשכל שלי ממוקד בתכלית שלי. מה שלא קשור לתכלית שלי, אני לא רוצה לדעת. נסעתי היום לכאן, מאיזה מקום בירושלים, עם מונית. והנהג פתח חדשות. ושם התחילו את כל הדיונים הטיפשיים האלה, עם הנשיא, מה היה, לא היה, כן היה זה. עם כל מיני מרועיינות מטופשות. אמרתי לו, למרות שלא היה לי כוח, אבל פשוט לא אכלתי גם לשמוע את זה. אמרתי לו, תעשה לי טובה, סגור את זה. אמרתי לו, זה יפה. הוא כל כך נעלב. אמר לי, למה? חדשות. התחיל להסביר לי שזה לא דרך ארץ, שאני דורש ממנו משהו. אמרת, תראה, אני בשביל זה אני נוסע במוניות, אני לא חייב לשמוע את הדברים האלה. אמרת, זה יפה. אמר לי, אבל זה חדשות, אתה לא מבין. אני חייב לדעת מה חדש. על מה אתה מדבר? בשביל מה אתה צריך לדעת את זה? שתהיה יותר בדיכאון, יותר בייאוש, יותר בשנאה. בשביל מה אתה צריך לדעת את זה? דיברנו על זה כמה פעמים, על החדשות. אני חייב להיות מעודכן, לדעת. אז תדעו לכם, החדשות, מאז בריאת העולם ועד היום, הן חוזרות על עצמן בצורה מדהימה. התחלה, רק ההתחלה היא חידוש. החידוש הראשון בחדשות היה, קין רצח את הבל. זה הדבר, אז זה החדשות היחידות שבאמת היה חידוש. מאז ועד היום, רק משתנים השמות. מי רצח את מי? מי עשה למי? מי גנב למי? מי רימה את מי? לא, אני צריך להיות מעודכן, להיות בחדשות. מה, אתה לא, אתה לא בעניינים? אתה יודע מי עשה למי, מי רימה את מי, מי גנב את מי? מה זה מעניין אותי? זה שכל העולם מלא רשע ושחיתות מכף רגל ועד ראש? אני כבר יודע מכיתה ג' נו, מה עכשיו? לדעת את הפרטים, להיות מעודכן, זה באותו, חשוב באותה מידה לדעת מי היה המושל ה-13 של ארצות הברית. זה חשוב באותה מידה כמה זנבות יש לתולעת באפריקה. זה חשוב באותה מידה, זה לא נותן לי שום דבר. לא, אבל אני צריך להיות מעורה. אז רבי נתן אומר, יש חדשות אמיתיות. רבי נתן כותב מכתבים לבן שלו. ובמכתב השלישי הוא כבר כותב לו ככה. כנראה שהבן שלו ביקש ממנו לכתוב לו מה חדש. אז הוא כותב לו ככה. גם הודיע לכם חדשות מעתה. רבי נתן כותב לבן שלו, תקשיב טוב מה החדשות. חדשות? מה זה סקופ? מדהימות. זה באמת חדש. אומר רבי נתן לבן שלו, דע, כי יש אלוקים שליט בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת, אין עוד מלבדו. והכסף והזהב, הכל הבל. אתם שומעים חדשות? תארו לעצמכם את זה בכותרות של העיתונים, כן? בתוכניות האירוח. מגישים. יש אלוקים שליט בארץ. זה דבר חדש. זה לא אמן, זה המציאות. אבל מה נקרא אצלנו חדשות? מי עשה למי? איזה עוולה? איזה זה? מה זה נותן לי? חדשות זה תספר לי דבר טוב שקרה. חדשות זה תספר לי איך אני יכול להתקדם בחיים, איך אני יכול להשתנות. או, זה רעיון טוב, זה כיוון חדש. אבל לספר לי כמה העולם גרוע וכמה העולם רע, זה לא חדשות, זה דבר ישן מאוד. וזה גם לא עוזר לי, זה סתם מכניס אותי לדיכאון. לא, אתה תלוש.
אני רוצה להיות תלוש, אני בוחר להיות תלוש. אני לא רוצה לדעת את הדברים האלה כי זה לא מעניין אותי. לא, אתה לא עושה כלום, הפוך, אני עושה. אני רוצה להרבות טוב, לא לשקוע ברע. אפשר לחשוב שכל אלה שמעודכנים, הם עושים משהו לשינוי המציאות. מקסימום, הם מעשירים את כל הפסיכיאטרים אחר כך, זה הכל. זה השינוי היחידי שמתברך העולם בזכות הדיכאון. זה לא עוזר לי לדעת את כל זה. אני רוצה לדעת דבר אחד, מה לעשות? מישהו יכול להגיד לי מה לעשות? תגיד לי. אין לך מה להגיד לי? אל תתחן אותי עכשיו בסקירת החדשות, פרשן מרעיין פרשן, עיתונאים, עזוב, עיתונאים, רעיין עיתונאים, מה חושב, מה הוא לא חושב. מה אתה עושה? אתה תוכן לי את הראש על סתם, על כלום, זה לא נותן לי שום דבר. אני רוצה לדעת חדשות באמת. חדשות זה מה אני יכול לעשות היום יותר טוב ממה שעשיתי אתמול. אתה אומר, המלך רוצה שאני אבוא אליו, מצוין, הוא מתקדם. החכם מנסה להתקדם כל הזמן, רוכש ידע, הוא הולך ונסוג, הוא מאבד את הבית, אין לו אישה, אין לו ילדים, הוא מאבד בסוף גם את הכסף, הוא מגיע לשפל המדרגה. אתה לא מחפש להתקדם, טוב לו, הוא שמח, הוא רואה את הטוב, הוא מתקדם כמו מטאור. אתה הטוב, שם בסוף, בפינה עם הנעליים, בוא לפה. בוא שב על הבמה, בוא תתחיל להדריך אנשים. למה, מה, אני? כן, אתה, למה? אתה ישר, אתה מתוק, אתה תמים. אומר רבי נחמן, זה העבודה שלנו. וזה עבודה מאוד מאוד קשה, כי אנחנו מורעלים. כל מה שאמרתי היום, כל מה שרבי נחמן מלמד, זה מאוד יפה, זה מאוד משעשע, זה מאוד מחכים, זה מאוד פותח אופקים. למה לא נוסיף עוד? יש לנו ידע כללי, ועכשיו יש לנו גם קצת ידע יהדותי. נהדר? זה שטויות. זה לא הנקודה. הנקודה היא שאנחנו מורעלים, אנחנו עסוקים בהתחכמויות, בצבירת ידע, בהפגנת ידע. זה לא נותן לנו שום דבר, זה לא מוסיף לנו שום דבר. תעשו תרגיל, שבוע שלם, שאלו אתכם משהו, תגיד, אני לא יודע. איזה בושה. מה, שמעת מה היום בזה? אני מוצא את עצמי שאנשים שואלים אותי אם שמעתי מה היה, אז יש רגע, קצר אמנם, ברוך השם, אבל יש רגע שאני אומר לעצמי, יואו, באמת, אני לא יודע. מה אני אגיד, כאילו? לא, מה, לא שמעת? לא שמעתי, לא מעניין אותי. טוב, אתה תלוש, אתה. אני רוצה להיות תלוש מהרע. ואני רוצה להיות מחובר לטוב, יש לי בחירה. זה העבודה של התם. בעזרת השם נמשיך בסיפורי התם והחכם בשבוע הבא.
בהפקת השיעור על ידי לב הדברים, המפיצים ספרים, דיסקים וסדנאות של ארז משה דורון, בתורתו של רבי נחמן מברסלב. מחפשים שמחה אמיתית, אמונה וביטחון, רוצים להתעורר ולהתחזק, חייגו 02-99-50,000, 24 שעות ביממה של עצות ושיעורים, מפי משפיעי דרכו של רבנו נחמן מברסלב. שחמישים אלף לנשום ברסלב.